שיט זבל? חם. איזה, דבר. הגענו לטיול. אוכלים. עומר! רגע! עומר! מה? אנחנו נמצאים ליד סלע גרניום, אבן קרטון, את רואה? סובל פה. נחמד, נעים, ממש כיפור. כן. אז ככה, כן. אנחנו נמצאים בנוהוור, וכאן יש את הפרה. הפרה הגדולה, חום ירוק, איילה בן דוד. אפשר לראות אותה בכוכבים, את הפרה הגדולה ואת הפרה הקטנה. רגע! מתי המייקנאי? תראו על עצמכם, תשתו הרבה מים, אוי ואבוי לכם. קודם, מעברת שם בלולו משהו שם בלולים. שזה וידאו. לנו מאוד, אנחנו נהנים. כל הזמן נהנים. קשה פה, קשה. אין מים! אין כובע. אוי, אין לו כובע. אבוי. אין, קשה פה. מתחיל ביוון הרחוקה. איך בינתיים הולך הטיול? לא, סבבה. לגמרי סבבה. מגניב אפילו. הנה ולד. ויעל. יעל, דני, תביא רגע לאריאל. דני! זה אומר don't worry. מאוד מאוד נחשק בכל רחבי הארץ. נחשקתי. אלונה! אנחנו מתים פה מחום. אמסטר ואיל. חשיות זזות, אנחנו הולכים לחפש אותם וללכוד אותם בתוך מנורה. טוב לכולם, עכשיו אנחנו קצת מכינים שחור. אוקיי, עכשיו אנחנו אחרי זה באיזה 8:30 ככה, הולכים לאוטובוסים. אנחנו הולכים לטיול משהו, הולכים לתוך נחל. אהלן חברים, עכשיו אנחנו באוטובוס. אנחנו תכף הולכים לטיול המארנין של היום.
אנחנו נטייל בנחל כלשהו, שתכף נגלה מהו. דגים ברגליים. דגים בסקאי. שמע אדוני, לא נכנס. אז קודם כל נתחיל מרומי, כי רומי הייתה הראשונה. איך זה ליפול? איך זה להחליק ולהתרטב? האמת, נעים מאוד. אני חם לי ואני מזיעה. משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו, סיפורים הכל אפשרי. הייתי תכף הולכים לישון, תכף הולך להיגמר בטריה, זה ממש מהר. ניסים קוראים הכל עוד אפשרי, האם פתאום אתה עברי? ערב שוב יורד לעיר העסוקה, חושך מתגנב, מונית שם מחכה, חתול רחוב קטן גובע ברעב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו, ריח מתוקים מציץ מהחלום, שם במרחקים עולה כבר אור ראשון, קטע של רחוב קורע מתחתיו, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. מה יש לך מכל סלע? רומי די. בואי, נו, בואי. איזה יופי, לוראל בתוך מערה, די, נו! משהו להגיד בינתיים? זה וידאו, ממי, זה וידאו. כן. באו גם אני, יאללה. זה סרטון? את רואה את זה? זה היה אצבע של דינוזאור. אוקיי. כל זה היה מלא דיינסורס, אבל הבני האדם הרעים, החארות האלה, בנו כאן כביש. איי, איי, איי. מבינה? דינוזאורוס גורי. בסקט סיני. עם השתינות. ארוחת הבוקר הייתה מעולה. תאכול! עומר, אנחנו מאמינים בך! תמות! לא מפספס פריים אחד. אתן עומדות! אני רואה פה אנשים עומדים! יואב, אני עכשיו פותחת במבה! יואב! וואי, תום! אתה הורס לי את השוט, אתה גבוה מדי. מבדואים, אוכל. בדואי. דרוזי, ממי. פקרת.